שלום חברים, אתם כאן איתי בחלק השני של רביעי עם גבינה בפרק 18. בכל מקרה, אנחנו ב-MC נגד פומה 2-2 בסדרה הזאת, זה המשחק החמישי. אם לא ראיתם במשחקים קודמים, תראו, אתם לא יודעים באיזה משחק הרמה. אז לכו תראו, רבאק. הכל יעלה ליוטיוב, בגלל זה אני מדבר על זה. אז הנה, אנחנו כאן עושים P-N-D. קולטרוליין, סליחה, בכל מקרה. איג'י פומה, כאן בכחול, רוצה לקחת את הסדרה הזאת כי הוא הוביל 2-1, כרגע הוא ב-2-2. MC מצד שני, הפרוטוס האדום, הבוסטוס, האובמטוס, האובובובוס, איך שהם רוצים לקרוא לו, התותח, MLG אנטיגה, שיפיארד, אני חושב MLG או ESL, אתם יודעים. קרוס פוזיישן זה אומני, יש סופליי דיפוז על זה. בכל מקרה, בואו נראה מה קורה במשחק הזה. יהיה לנו משהו שונה, או ששני השחקנים שלנו עוד פעם יתרחבו מוקדם? האם MC עוד פעם יפעיל לחץ משלוש גייטווייז? או שנראה משהו מעניין אחר? DDs? משהו, אני לא ראיתי את המשחק הזה חבר'ה. הוא משחק די ארוך. אז get ready for some fun. כנראה המותח בגמר הזה, אני מבסוט. הנה עכשיו פומה, בני הדרקס שלו. אנחנו עם את הסקאוט של MC, כרגיל, יוצא באזור 12-13. והולך ישר לקרוס פוזיציונס, כי שני השחקנים האלה יודעים שזה מה שיכול להיות פה. גז! מצידו של פומה. מעניין, מאוד מעניין. הוא הולך לסגור את הדלת לפני שהפרוב ייכנס עוד פעם. אז יכול להיות שהפעם הוא באמת ילך לאיזשהו כיוון של 1-1-1. מאוד מעניין, משחק חמישי בסדרת גמר על 35,000 דולר למקום ראשון, אני לא זוכר מה פס למקום שני, אבל עדיין, לעשות 1-1 בסוף, אני לא יודע עד כמה אני אוהב את זה, ואם זה כדאי, אבל אנחנו נראה. טיים. בית של MC, הכל כרגיל. אגב, בזמן האחרון הוא עושה סטרים פה ושם, תראו. הוא טוב. הפרוב כאן מציק, אבל הוא עוד מעט יברח. כי הוא לא רוצה למות. אמרי ניצא, ינסה לראות עליו כמה כדורים, יצליח קצת, אבל הוא ילך הביתה הפרוב. אם... סטארקאפט היה משחק ריאליסטי, זה היה מצחיק, אם כאילו מרינס, כאילו... היו עוד יותרים ופשוט הורגים הכל בוואן שוט כמו בחיים האמיתיים. יכול להיות מעניין. וכן, יש לנו פה פקטורי מוחבא של פומה. אין לנו גז שני, אבל הגז השני הזה יכול לעלות בכל רגע, אנשים. SCV הולך קדימה ויראה את הבית של MC עוד פעם. למרות שהסטוקר הזה אולי קצת יפריע לו בדרך. מרין זה לבינתיים מנסים להרוג את הסקאוטינג פרוב הזה של MC, לא מצליחים אפילו להוריד לו את השילדס כי MC יש שליטה מעולה. ה-SCV הזה מת כאן, הסטוקר זה עם קיל אחד ועדיין אין לנו זה, גז שני. אז מה קורה כאן בעצם? יש סטארפורט? הליונים, הליון דרופ? אני לא יודע מה קורה פה, מאוד מעניין, כאילו זה יכול להיות הליון דרופ. יש בונקר מקדימה, הפעם בונקר הוא פור רילס. מה פומה עושה? כן, מנסה לעשות הליון דרופ למיין של MC. זה מאוד מוזר מבחינת זוויות, כי הוא יצטרך לעשות איזשהו סיבוב מוזר. פה הוא לא ממש יכול לעבור, אני מניח שהוא גם יודע את זה. וואו, נראה. זה עדיין לא 1-1-1. איך זה? כאילו בסדר, זה 1-1-1, אבל זה לא הסטנדרטי, יא דביל. איזה דוש אתה, ברי. בכל מקרה. אז יהיו לנו שלושה עליון, זו כנראה יחכה לרביעי גם. ינסה לעשות כנראה איזשהו פוש, עוד פעם, זל אותו, זה עושה פוק למעלה. ולא עושה את זה. כאילו לא מצליח לראות משהו תכלס. כמה SCVים באים קדימה כי הוא מפחד עוד פעם מהאגרסיביות הזאת של MC.
אבל הגייטוויז הנוספים של MCU עולים רק עכשיו, אבל זה ארבע פעם. זה יותר גייטוויז, זה יכול להיות יותר לחץ. בכל מקרה. בואו נראה מה קורה עם הדרופ. ההליונים פשוט יורדים לפה למטה. וואו, רגע, רגע, רגע. איזה גאון. הוא רק הוריד אותם, נכון? סורי על זה. וואו, פשוט הוריד אותם למטה. איזה גבר. אז כן, ההליונים האלה, על המפה. וואו, יפה מאוד לראות כזאת מקוריות מהצד שלו, כי באמת לא רואים דברים כאלה. הנה, ההליונים האלה ייכנסו פנימה, אין לנו פה, יש לנו פה שתי סנטריז, אין לנו פורס פילדים, לא יהיה לנו פורס פילד למיין, יש לנו פורס פילד למיין, אבל עדיין המון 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 יחידות כאן ימותו, כמה עובדים, הוא הרג כבר, הוא הרג כבר שבעה. השמיני מת גם כן, התשיעי ימות אוטוטו, מציל את ההליון הזה, הורג כאן גם את שתי הסנטריז, כן, הורג את שני הסנטריז, סנטריז שלישי תבוא וכנראה תציל את היום. פורס פילד לא מושלם, אבל לא רע בכלל, אבל וואו. פומה, אתה חכם, אבל מה אתה עושה מאחורי זה? הנה, עוד שני ברקסים, הוא רוצה להתרחב, יש לו מרינז, יש לו מדיבק, הוא רוצה להרוג את שני הסטוקרים האלה, והוא יצליח, הוא יוצא החוצה, יהרוג אולי סטוקר אחד, כן, סטוקר אחד נופל, יפה מאוד, פאנון הזה ייפול אוטוטו, MC חוזר הביתה, עם קרונובוס שיוציא הרבה עובדים, אבל כרגע לא אין יתרון בכלל, וואו, הוא רק איזן את המצב, הוא מכניס הרבה בגלל המיולים כרגע, כרגיל, בכל מקרה. בונה הרבה דברים, אפילו אולי יעשה קצת לחץ עם היחידות האלה. בינתיים עם הסטארפורט בונה מדיבק, נעשה סלוויג' לבונקר, ורוצה לעשות פה דרופ למיין MC, אבל רואה את זה, הסטוקר שלו כאן מחכה, תקיף קצת את האבנים, או ל-MCN בלינק בשלב הזה, יש לו שתי סנטריז רק במיין, עושה וורפין לעוד סנטריז וזלות. המרינז האלה יורדים בנקודה יפה מאוד, שרק זלות אחד יכול לבוא אליהם, כל אחד בזמן הנוח שלו, הוא יהרוג את הזלותים האלה, יהרוג אולי כמה סנטריז, הורג סנטרי אחת, סנטרי שנייה נופלת, והוא בורח, לא רואה בכלל שתי סנטריז וזלות, בשביל דרופ אחד, ממש בסדר. זלות אחד יעלה עכשיו לבסיס שלו ועוד שתי סטוקר, איזה משחק מוזר, באים לפה קדימה, אבל הבונקר הזה מסתיים, הזלות הזה כן יעלה למיין, לא אסיבים באו להפריע להם, כמה אסיבים כנראה ימותו כאן, אבל גם הסטוקרים והזלותים ימותו, זה בסדר, יפה מאוד, פה הוא מצליח להתרחב, שניהם בונים עובדים, שניהם נרגעים קצת אני חושב, ויש לנו פה משחק מותח לגמרי, מאוד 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 צמוד, שימו לב, עובדים dead even, וגם בסופלייז, יפה מאוד, יפה מאוד. איזה טק ילך הפעם MC? האם הוא ימשיך עם קולוסוסים? או שהוא ילך על טמפלרים? נראה כאילו הוא ילך על... בלינק כל טמפלרים, אני חושב שטמפלרים, כאילו, יהיה לו בלינק, כן, יש לו הרבה סטוקרים, סבבה. אני חושב שמשם הוא ימשיך הפעם להי טמפלר. יש לי הרגשה, יש לו המון גז, אין לו רובו, אז זה די מעיד על זה, בלינק בדרך, אבל אני חושב שטמפלר רק היו זרדו בקרוב. נראה אם אני צודק, אם כן אני ארגיש כאילו אני מבין פרוטוס קצת יותר טוב. אז יאללה, לך על זה. טיים, המון בלינק סטוקרים, אולי קצת הרס במיין פה איכשהו, למען האמת אין לו יותר מדי איך לעלות כרגע, כי אין לו את הרובו, אז זה דווקא פחות אופציה. פומה בינתיים, אולי, הנה, בנה את הריאקטור רק בשביל להוציא עוד מדיבקס, לא הולך לבנות הליון עם המשחק הזה עוד. בינתיים MC רוצה להתרחב, הפרוב שלו פה בחוץ, יכול להיות שפומה יעשה לזה דיני לפני ש-MC בכלל יעשה את זה, כנראה יאבד פה איזה כמה פרובים. MC מוציא הרבה סנטריז כרגע, יש לו המון סטוקרים, וכן, פומה מונע מהבסיס לעלות כרגע. שני שחקנים נראים סבבה, עדיין מאוד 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 מאוזן, פשוט dead even, פומה עוד פעם בסופליי בלוק,
הוא לא שם לב לזה גם, לא, הוא משתחרר מזה כרגע, אני קצת מזלזל. כמה מרודרים ומרינס מנסים להציג פה קצת, אבל כרגע זה לא יעזור, יש לנו המון המון בלינק סטוקרס, וזה טוב מאוד נגד רופס. כרגע נראה כאילו הוא גם חושב לעשות קצת לחץ, הבלינק סטוקרס האלה רוצים להרוג כמה מדיבקס, הם יהרגו אחת, לא, הם יהרגו מרודר במקום, בלינק, נו, בלינק, הורג, אחד, שתיים, שתי מדיבקס, מדיבק אחת שורדת עולה הביתה, אבל בלי המדיבקס האלה, הצבא של פומה פחות מפחיד. המון סטוקרים, כמה סנטריז מאחור, באות קדימה, איזה מייקרו יש ל-MC, לא יומן, עדיין לא איבד סטוקר, רק עכשיו מתחיל לאבד סטוקרים. הפורסמידים האלה, אבל לא עובדים כל כך לטוב הסטוקר, הם כן, אבל זה לא היה הכי טוב כרגע. והוא נסוג לאחור, מאבד כמה סנטריז, אבל הולך הביתה. הולך הביתה. הביתה הוא הולך. איזה דרופ. פספסתי דרופ. מצטער. אם אתה סתם עובד עליי, אני ארוג אותך. אוקיי, יש טמפלר כאלה. אז צדקתי כנראה בכיוון בגדול. בינתיים יש לנו גם שתי, איך קוראים זה? פורג'י. המרין מקדימה ימות, והבסיס שלישי יעלה. בינתיים בסיס שלישי של פומה אוטוטו יהיה מוכן. רק עכשיו הוא עושה טרנספר לבסיס השני? לא. יכול להיות. פומה עולה לגוסט אקדמי, לטק שלו. ברי עבד עליי, איזה דוש. טרול טוב, טרול טוב. אז אמסי בונה את הבסיס שלישי, עולה לטמפלר טק, יהיה מוכן לדרופים איתם, ועוד מעט יתרי לחקור סטורם כנראה. לא, הוא דווקא בונה ארקון. אני משוכנע אבל שהוא ילך לסטורם אותו. בינתיים זלות לג, אז פלוס אחד פלוס אחד בדרך, הטרן שלנו עוד שניים פלוס אחד, כבר יש לו לתק, לארמור יהיה לו בקרוב. ומעניין, זה רק היה בשביל ארקון אחד, אין מצב, דוד, תחיל לחקור סטורם. Don't make me a fool, כן, זה בשביל ארקונים, וואו. Interesting choice. אני לא בטוח בבחירה, אז סטוקרים לכו הביתה. תקשיבו לי, בלינק יפה, חזרה, הסקאוטינג פליינג פקטורי עדיין מסתובב מבחינת סופלייט. השחקנים מתקרבים עוד מעט לסופר מקרו מוד שבו הם פשוט עושים מה שבא להם תמיד, ונלחמים אין סוף פעמים. הנה סטורם בדרך, או טמפלרים מתחילים לעשות וורפין לתוך המפה. סטוקרים מאחורה עדיין מוכנים לדרופ. וכרגע נראה כאילו פומה רוצה להתקיף. הורדתי את הזאת, לדבין אני. נראה כאילו פומה רוצה להתקיף. פומה יש המון מדיבקס, הוא עוד פעם עושה פוש קדימה עם סטים, אבל הסטוקרים שם, והם לא יסכימו לזה. הסטוקרים שהיו במיין, עדיין במיין, זה יכול להיות בעיה, אחרי שהמרודרים האלה יעלו לכיוון הבסיס השלישי. רק פיילון מת פה, פומה עדיין מהסס, שולח את שני הגורסים שלו קצת קדימה לעשות EMP'ים, כרגע הם לא עושות את זה, הנה עכשיו הם נכנסות EMP על כל הסנטריז וגם על הארקונים, EMP יפה מאוד של פומה, MC עדיין נכנס לקרב הזה, עוד EMP יפה מאוד על כל הזלוטים, יעשה אותם הרבה פחות יעילים כרגע, אבל איזה סטורם ענק של MC. מוחק איזה חצי מהצבא של פומה, עוד סטורם יפה מאוד, בלינק אגרסיבי קדימה. MC מנקה פה לא רע בכלל, אין ספק שהוא נראה יותר טוב אחרי הקרב הזה, אם הוא ינקה את המדיבקס בכלל. פומה עדיין עושה רדי ליחידות לקדימה, ואני חושב שזו טעות. קייטינג יפה מאוד של פומה, הורג פה עוד כמה סטוקרים. עולות מהבלינק מייקרו של MC, מונע מזה לקרות מבחינת ארמי סופליי כרגע. MC ביתרון די משמעותי, והוא כנראה ינסה לנצל את זה, מבד עוד כמה מרודרס פה בחוץ. אין לו בונקרים מקדימה או דברים כאלה. יכול להיות שיהיה לנו פשוט התקדמות של MC כדי להרוג אותו. בסיס שלישי הזה לא מוגן, אבל יש לנו מרודרים ומרינס בחוץ, האמת הם כבר די הרבה. ו-MC כנראה ייאלץ לברוח. הוא כן נכנס לקרב הזה, והמון מרודרים, קייטינג מעולה של פומה.
נפטר מהזלוטים, אבל עוד זלוטים באים, תראו כמה זלוטים בדרך, עם פלוס 1, פלוס 1, עוד מעט עם פלוס 2, פלוס 2, פלוס 2 של פומה גם בדרך. ואנחנו נראה אם הוא יצליח לעשות את הנזק שהוא יכול עם הפלוס 2, פלוס 2 הזה. משחק הזה מותח. מבחינת אינקאם אנחנו רואים שהכנסה מטורפת לשני הצדדים, הטרן לא צריך עובדים כי יש לו מיולים. שניהם אבל הפסיקו לבנות עובדים, MC לוקח את הבסיס הרביעי, שימו לב זה לא גולד במפה הזאת, אין גולד במפות תחרותיות. הביובול הזה כבר די גדול, אבל שוב הארמי סופליי ממש ביתרון ל-MC, יש לו את היתרון פלוס 2 נגד הפלוס 1 פלוס 1, הוא נכנס עם כל היחידות שלו קדימה, פורספילדים לא טובים בכלל, גורמים לו לחזור אחורה ופומה מחזיק, בינתיים אבל הבסיס שלישי חוטף די הרבה מכות, פומה צריך צבא גדול יותר, אני צריך להפסיק לקבל אס-אמסים באמצע משחק. יפה מאוד, פומה הורג את חלק מהארקונים, המדיבק שהוא צריך מגיעות קדימה, אבל אני לא חושב שיהיה לו מספיק כדי לעצור את זה. וואו, EMP'ים טובים מאוד, מתחילים כן לנקות את הצבא הזה של MC, ונראה כאילו פומה מצליח לנקות, שימו לב, אבל הסופליי 68 נגד 108, הכנסה שלו פתאום בקנטים. מה יקרה פה עכשיו? MC עובד על פלוס 3, פלוס 3, עוד פעם, וורפין של איזה 14 זלוטים קדימה, ול-MC אין הרבה מה לעשות נגד זה, לפומה, סליחה, אין הרבה מה לעשות נגד זה, הוא עושה קייטינג ליחידות שלו, אבל הנה, אתם שומעים, הגוסטים מתות, EMP יפה מאוד על הטמפלרים, אבל יש לנו פה עוד סטורם, הסטורם הזה, יאללה, מדיווקס לכל הנראה, כי אין פה יותר מדי על מה, לא, עוד EMP, כן, הנה, סטורם על מדיווקס, נשארו רק המדיווקס, פומה למען האמת, נשאר במשחק הזה בכוח, לא רוצה להודות בדבוסה שלו, ומה שגמר אותו זה הסטורמים האלה. כן? הסטורמים האלה של MC. פשוט מחקו לו את הצבא, אין מה לעשות. סטורם זה חזק. עוד היי טמפלרים, עוד ארקונים, עוד צלוטים, MC מעביר כבר עובדים לבסיס הרביעי שלו, הבסיס השלישי בסטוריישן, השני בסטוריישן, הראשון כבר ריק מרוב הדברים שקרו במשחק הזה. אבל פומה בצרות, הוא קורא מהבסיס שלישי, האינקאם שלו פתאום בשמיים, אבל האם זה יהיה מספיק? אני בספק, הוא דאר מסופליי. אופה, פומה עולה דווקא. אולי ל-MC יחסה קצת יותר מדי עובדים, אבל נשארנו איזה שתי דקות ומשהו למשחק הזה נראה לי. אני יודע, בעצם לא הייתי צריך להגיד זה, אבל לא נורא. בכל מקרה, פומה עושה סטים חלק מהיחידות שלו כדי לטפל בסטוקרים האלה, אבל אפילו הסטוקרים האלה יברחו, ארקונים נכנסים קדימה. אם הם ירגו את המדיבק הזה זה יכאב מאוד, אבל לא, פומה מצליח להציל את המדיבק עם היחידות האלה. עכשיו הוא דווקא תופס פה כמה זלוטים וארקונים שנלחמו נגדו לבד וזה לא הכי טוב להם. EMP'ים, EMP'ים, על כל הארקונים, פומה עושה את המקסימום עם מייקרו, יפה מאוד, צריך לעשות עוד קצת קנקר, אבל עוד סטורם. מאבד האמת רק כמה מרינז ממנו, אבל הרבה בריאות על שאר היחידות. והוא מצליח להחזיק, הוא לא מוותר עדיין. הבסיס השלישי נשרף, אבל הוא עדיין לא מת. וואו, כמה עובדים יש לו? רק 19 עובדים. הכנסה נמוכה מאוד, אני בספק אם פומה באמת יצליח לשלוף איזשהו שפן מהתחת שלו. אבל הוא מנסה, זה כנראה יהיה הפוש, הניסיון האחרון שלו, הוא מוביל בסופליי כרגע, הוא נכנס לקרב הזה, הזלוטים האלה עושים המון נזק, יש קלוק לגוסטים, הגוסטים עושים המון נזק, אין לנו אבל EMP'ים פה, הגוסטים מתים כי יש לנו כאן דברים שראו אותם, וג'י ג'י של פומה, חבר'ה. פומה לוקח את הסדרה? לא, פומה, סליחה. MC לוקח את הסדרה הזאת 3-2, כל הכבוד לו, סדרה מעולה שלו, סדרה מעולה של שני השחקנים, אחלה של טורניר, אני מקווה שנהנתם חבר'ה, אני מקווה שעזרתי לכם קצת עם הניתוח שעשיתי במשחק הרביעי, שם המשחקים פשוט קריינתי ונהניתי, אני מקווה שנהנתם גם כן, זה סוף הפרק 18.